אנחנו ברוך השם רצים בהכנות לשבת. לפני השיעור שעבר, שבוע שעבר דיברנו על איך נזהרים בערב שבת כדי לא להיכשל בכניסה לשבת שלא כראוי. גם מבחינת הליכה, גם מבחינת אכילה, הכנות כאלה, מה אנחנו צריכים. עכשיו אנחנו מדברים על הכנת הסעודות לשבת. אחד, למה אני אומר רצים להכנות לכבוד שבת? זה יהיה סימן בשבילנו. איזה סימן מדבר על הכנת הסעודות לשבת? סימן? run. מה זה to run? מה זה? לרוץ. יופי. הכנת הסעודות לשבת. ישכים בבוקר, בריצה. ביום שישי להכין צורכי שבת. אז באיזה סימן מדברים על ההכנה לשבת בהשכמה בריצה? איך נזכור? run. כן, סימן run. כן, רק שלא יגידו לי בערבית, אז התחילו לשיר שירים במקום לזה, תורני, כן? אבל פה דברנו באנגלית. בכל מקרה, הכנת הסעודות לשבת. אחד הדברים המיוחדים, וחשוב, חשוב לנו לדעת את זה, שגם מופיע בסימן הבא, כן, בסוף רשנון א', יש לאדם למעט קצת בלימודו בערב שבת, כדי שיכין צורכי שבת. אז ראיתי כאלה שבכלל מפסיקים ללמוד. לא כתוב ככה. לא כתוב בשום מקום שכדי להתכונן לשבת, צריכים להכין שלושה דברי תורה ועוד אחד לקידוש ואחד לעונג שבת, חמישה דברי תורה לשבת. כתוב באיזשהו מקום להכין דברי תורה לסעודות שבת? לקידושים בשבת? כתוב? אז מי שאומר, בטח זה פשט. איזה פשט? כתוב, למעט ביום שישי בלימוד כדי להכין צורכי שבת. מה עם צורכי שבת? צורכי שבת זה עניינים שקשורים לבירור מעמדנו בעולם. כי אמרנו שהדבר הראשון, היסודי, המקורי, הבסיסי, שניתן לאדם הראשון בגן עדן, מהו מצווה? מפרי העץ אשר בגן, אכול תאכל. פרי העץ אשר בתוך הגן לא תאכל. אבל מה הצטווה האדם הראשון בגן עדן? מה לעשות? לאכול. ואם שבת זה מעין עולם הבא, לא מעין, מעין עולם הבא, אז מה צריך לעשות בשבת? לאכול, יפה מאוד. ואם צריכים לאכול בשבת, צריכים להביא דברים שיש להם טעם של עוד, כי אחרת לא ירצו לאכול בשבת. אנחנו צריכים כמה שיותר לענג את השבת. ואם כך, צריכים להכין. מי מכין? מי מכין צורכי שבת? סעודות שבת. כל אדם המכבד את עצמו, מכבד את השבת, מכין צורכי שבת. אמרנו פעם, איך אנחנו נדע אם יש פה איזה רב שהוא תלמיד חכם גדול? לכו אליו ביום שישי בצהריים, תסתכלו. אם הוא תלמיד חכם פשוט, אז הוא עובד במטבח. ואם הוא תלמיד חכם גדול, אז הוא שם גם סינר. שלא יהיה רבב על בגדו. ומה הוא עושה? גדול הדור, מה הוא עושה? פותח סלטים, סדר דגים. מולח דגים. יש ייחודים וכוונות במליחת הדגים. למי שזוכה. סיפרנו פעם שרב לוי יצחק מברדיצ'ב, שמעתם עליו? מי לא שמע עליו? סנגורם של ישראל. הוא ילמד סנגוריה גם על מי שלא שמע עליו. בכל מקרה, הוא נסע יחד עם הרבנית שלו להתארח במקום רחוק. טוב, אז יהודים שבאים מרחוק בזמנם, צריכים להיות בשבת, מתי כבר מגיעים? חמישי בלילה. ואז ביום שישי בבוקר, הרבנית המארחת אמרה לרבנית מברדיצ'ב, נו, את רוצה שאני אכבד אותך בכבוד? מה הכבוד שהיא נותנת לה? היום היו אומרים לבנות ציפורניים. אבל מה, אז היא אמרה לה, מה את רוצה כבוד? אני אתן לך את הכבוד לקלוע את החלות. אמרנו, מה זה כבוד? לקלוע חלות לכבוד
שבת, כבוד. עוד רגע נראה מה זה כבוד. בקיצור, התחילה הרבנית מברדיצ'ב לקלוע תחלות, שואלת אותה, הרבנית אמרה, מה את עושה פה? אומרת לה, אולוואי שרב לוי יצחק יכוון בביציעת הפת מעט מהכוונות שאני מכוונת בקליעתם. זה ברור? מה זה להכין צורכי שבת? קצת שיהיה לו קצת כוונס, מעט ממה שאני מכוונת. או, אתה קלעת פעם חלות? אם אני יודע לבצוע אותם, זה כבר טוב. אני יודע לאכול אותם, זה כבר טוב. כן, אנחנו נראה את זה פה. נראה את זה ברחבה, כן. במכון שאנחנו אוכלים פה, זה מה כדאי חלות? מכון, אתם בטלנים שאין כדוגמתם. הכל צדיק על השולחן יבוא. לא עושים כלום. אבל לפחות החדר, לארגן, לסדר, לטטא, שים מפה על השולחן, שלא יהיה שולחן בלי מפה בשבת. יש מספיק מה לעשות. אז עוד נראה, בואו, אנחנו עוד לא קראנו את השולחן ארוך. אנחנו רק הקדמנו לקראת מה אנחנו הולכים. שני סעיפים קצרים. אומר השולחן ארוך, סימן רשנון, ישקיעים בבוקר ביום שישי להכין צורכי שבת, ואפילו יש לו כמה עבדים לשמשו. ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי שבת כדי לכבדו. כי רב חסדאי מחתך את הירק, דק דק. בסדר? מתי הוא היה עושה את זה? בשבת או ביום חול? ביום שישי. סלייסר, לא בשבת, אוי ואבוי. ורבא ורב יוסף היו מבקעים עצים. רבי זר היה מדליק את האש. רב נחמן היה מתקן הבית. מה זה מתקן הבית? יפה מאוד, מטטה. הוא מכניס כלים הצריכים. הוא מכניס כלים הצריכים לשבת, הוא מפנה כלי החול. מי היה עושה את זה? רב חסדא. מי היה רב חסדא? גדול הדור. מי היה הרבה ורב יוסף? גדולי הדור. רבי זירא. בכלל זה צדיק שבצדיקים, שטמית, ברח לארץ ישראל. מה עשה רבי זירא כשהגיע לפני ארץ ישראל בצור? 40 יום תענית. למה? כדי לזכות, עזבו מה לשכוח, כדי לזכות, לזכות בלימוד תורה של ארץ ישראל. ומה היה עושה רבי זירא? אתם ניסיתם פעם להפעיר את הפחמים. מה אתם חושבים שהיה לו מדליק פחמים כימי? נוזלים, מוצק? צריך להעביר פחמים, לעבוד קשה. זה רבי זירא. רב נחמן, ספונג'ה, מטטה. בסדר? ומהם ילמד כל אדם. ולא יאמר לו אפגום כבודי. תארו לעצמכם שמישהו יראה אותי בסינר או לא בסינר בבית, עושה ספונג'ה. זה נראה לכם הגיוני? רב, איפה הכבוד שלך? הרב, לא, שהרב לא יעשה דברים כאלה. הרב יישב ללמוד. בטח יש לו הרבה דברים מה ללמוד, עוד לא סיים את כל התורה כולה. רבותינו, יום שישי, מה עושים? מכינים. מארגנים לשבת מה שצריך. כל מה שצריך. ומהם ילמד כל אדם ולא יאמר לו אפגום כבודי, כי זהו כבודו שמכבד השבת. מי שמכבד את השבת, זה הכבוד שהקדוש ברוך הוא נותן. אומר הרמה, וטוב שזה הרמה ולא משהו אחר, ויש להשחיז הסכין בערב שבת, כי זהו מכבוד שבת שמכין עצמו לאכילה. מה הקשר? עוד מעט ערב שבוע. אומר השולחן ערוך סעיף ב', ירבה בבשר ויין ומגדנות כפי יכולתו. זאת אומרת, אדם צריך להרבות, אבל לפי רמת החיים שלו. שלא יגיד טוב, הקדוש ברוך הוא, מזונות שבת לא מן המניין, בואו נקנה, סיפרתי את זה פעם,
וגברת אחת מתקשרת אל יום שישי ב-2 בצהריים. הרב, אתה חייב לבוא, יהיה פה פיצוץ בבית. מה קרה פה? טוב, יש ברירה. ערב שבת, שלום בית. מה? אני הולך, אני רואה הבחור, מפריך, יושב בבית. מכירים את המגשים של המלצרים הגדולים האלה, הארוכים? נראו סתם, מכיר את זה? ארוכים? אליפסה? מגש כזה? דג. דג שלם, סלמון שלם, כבוד שבת. אבל מה זה? מזונות של אדם קצובים לו, חוץ מצעות שבת. קניתי לכבוד שבת, לא מהחשבון. טוב, כמה זה עלה לך? לא הרבה ערב, אבל זה לא משנה. כמה לך? 600 שקל. טוב, קנית השבת את זה, מה תקנה שנה השבת הבאה? הרי כל המלגה שלך 1,200. לחודש. מה תיתן לילדים לאכול? הוצאות שבת שלא מן המניין. טוב, אתה רבי מבלז? יש לך קצת תרומים? באנטוורפן? איפה? לא יודע. לא. מה אומר השולחן ערוך? כפי יכולתו. אתה תקנה לפי הרמה שלך, קנה 3 חתיכות, זה בסדר. חלק אותם ל2, שיהיה לכל ילד חצי חתיכה. זה מה שמתאים לך. ומה זה באמת כיבדת? כי אחת גם דברים יותר פשוטים. כפי יכולתו, רמב״ם כותב, כפי כוחו. טוב, בואו נראה את המשנה ברורה. כל העניין הזה של ההכנות לכבוד שבת, חשוב מאוד, לכן אנחנו מעריכים בזה. ישכים בבוקר ביום שישי להכין צורכי שבת. משנה ברורה, סעיף קטן א'. נכתיב, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. הכנת יום עד הבאה, והבאת המנולה הייתה לאלתר בבוקר. נכתיב אל כתו אותו בבוקר, בבוקר, לא עד חצות, אלא בבוקר בבוקר. חצי, רבע היום, כן? אף הכנה על שבת תהיה מיד בבוקר, והיה מיד אחר קריאת שמע ותפילה. אך אם הוא רגיל ללמוד אחר תפילה איזה שיעור קצוב, או שלומד עם רבים, אל יבטלנו. מה שכתוב בסוף סימן ראשון א', אם דרך המקום הוא למכור בבוקר ולא ימצא לקנותו אחר לימודו, לא יקבע לימודו אלא אחר הקנייה. אם רגילים למכור בבוקר השכם קודם התפילה ולא ימצא לקנות אחר התפילה, יקנה ואחר כך יתפלל. אך יראה לקרוא קריאת שמע, לפחות בזמנה, כמה שהגיע הזמן. ואין זה בכלל שאמרו אסור לעשות חפציו קודם שיתפלל, למה? כי כל מה שהוא קונה אוכל לכבוד שבת, שזו חפצה שמיים היא. זה לא בשביל הבטן שלי, זה בשביל כבוד שבת, כבוד השכינה. לכן, אם למשל בקריאת שמונה, באיזה יום יש יום שוק? חמישי. אם אתה בא ביום חמישי, אחרי התפילה 8 בבוקר, מה נשאר לך? לאסוף את הארגזים ליד הבסטות. 9 בבוקר כבר סגור, נעול, מנוקה. מתי באים לקנות ביום שוק בקריית שמונה? 6 בבוקר, 5:30, 6. זה ברור. בן אדם מתפלל ותיקין, חורף, גומר אותה ב7:45, הולך לומד משהו, בא ב8. בסדר? מה יישאר לו? ברירה. או יישוב קטן. מביאים, איך אומרים, בבתים שעדיין, אני יודע שיש עוד כמה בתים בודדים כאלה, שעדיין קונים תחלות בחנות. אתה מכיר בתים כאלה? יש עוד כמה בודדים, לא עופים בבית. אז הוא הולך לקנות חלות. יישוב קטן, מביאים 100 חלות. אם הוא יבוא ב8:30 אחרי התפילה לקנות חלות, מה הוא יקבל? חלות פיתות. זאת אומרת, אלה שנשארו מאורחות. זה כבוד שבת. אז מתי אני אקנה? אם אפשר מיד אחרי התפילה, בסדר. אי אפשר גם מיד אחרי התפילה, לפני התפילה. אבל אסור לאדם להתעסק בצרכיו. קודם התפילה התעוררת, ברכות השחר, מיד לבית הכנסת. זה לא צרכים פרטיים שלי. זה לא בשבילי, זה בשביל שבת, כבוד השכינה. הנושא ברור. כמה צריכים להקפיד בעניין הזה להביא דברים משובחים לכבוד שבת. ואם זה שבתות קצרות,
נראה את זה עוד רגע. והם, זה המקום שמוכרים, כמו שאמרנו, ביום חמישי. מתי יום שוק בקריית גת? יום רביעי, שלישי. בבאר שבע, מתי? קיצור, היום כבר יש יותר שוק, אבל פעם היום שוק, היום גם יש סופרים. אבל בזמנו לא היה. בסדר, צריך אדם להשכים, להכין, צורכי שבת. שחס וחלילה לא לרדת ברמה. אומר רבי שטבורה, סעיף קטן ב', ביום שישי, והוא יותר טוב משיקנה ביום חמישי, שהוא ניכר יותר שהוא לכבוד שבת. אם לא בדבר שצריך הכנה רבה, כמו בשר למלוח וכדומה, יש לקנות ביום חמישי. אך אם הבשר שמוצא ביום חמישי הוא כחוש, וספק שימצא ביום שישי שומן וטוב, ימתין על יום שישי. ומסתבר שבימים הקצרים, כל מה שיכול להקדים ההכנה ביום חמישי, עדיף. וטוב שיאמר על כל דבר שקונה, זהו לכבוד שבת. כי הדיבור הוא פועל הרבה בקדושה. אף על פי כן, ואף על פי שהכין בהשכמה, מצווה היא לכתחילה שיוסיף גם בין השמשות. ורמז לדבר שנאמר, והיה משנה, כלומר שיכינו שנית. מה כותב הרב בן איש חי? האבא שלו, רבי משה, היה מכין כמה דברים בשבת, ביום שישי בבוקר לכבוד שבת. אבל גם בשבת, ביום שישי אחרי הצהריים היה מכין. מה היה מכין שישי אחרי הצהריים? תנאות. זה דבר יחסית קל. לא דורש הרבה מאמץ. תכין אותה אפילו סמוך להדלקת נרות. זה דברים אחרים. תכין כמה שיותר מוקדם. לשחוט, להכשיר את הבשר. עין מצומצם, תעשה כבר יום חמישי. אבל המציאות הייתה שהיו קונים הכל טרי, כי לא היה דרך אחרת. והיום, אם אתה תלך ביום שישי לכל הקניות, מתי תגיע הביתה? אז מתי עושים קניות? ואם גם בחמישי לחוץ? רביעי. מיום רביעי מתחילים. טוב, נראה עוד רגע הלל, שמאי. מיום ראשון כבר, אבל בואו נראה. כתוב בתורה, זכור את יום השבת לקדשו. זכור את יום השבת לקדשו. דרשו בית שמאי, שתהיה זכרו מאחד בשבת. הזדמן לו חלק יפה, תהיה מתקנו לשבת. ואמרו על שמאי הזקן, שכל ימיו היה אוכל לכבוד שבת. למה? מוצא ביום ראשון איזה משהו טעים, איזה חתיכת בשר טובה. אומר, זה לכבוד שבת. פתאום ביום שני מה הוא מוצא? אכלה יותר יפה. מה הוא עושה ביום שני? אוכל את מה שהוא קנה ביום ראשון לכבוד שבת. וביום שני הוא כבר קנה משהו לכבוד שבת יותר טעים. זאת אומרת, ביום ראשון כשהוא קנה, וביום שני אכל לכבוד, מה הוא קנה ואכל את זה? לכבוד שבת, כי הוא קנה לכבוד שבת. והוא אכל לכבוד שבת כי הוא כבר מצא משהו יותר טוב. זאת אומרת, כל החיים שלו הוא אוכל לכבוד שבת. אמרנו פעם, מביא את זה, השפת אמת, פרשת ראה. כמה פעמים, כמה שנים. פרשת ראה הוא מביא את העניין הזה שאוכלים דברים שבקדושה, לא מעוב בהם סיגים של רע, והם מביאים יראת שמיים. למשל, מעשר שני, שבאים ואוכלים אותו בירושלים. למה? תאכלו למען שתהיה יראת השם על פניכם. אם תאכל דבר שהוא נקי מסיגים, יראת השם על פניכם. אומר שפת אמת בשם זקנור שגידל אותו, אביו נפטר כשהיה צעיר, בשם זקנור אומר, ולכן, אכילה של שבת מביאה יראת שמיים. מי שאוכל אוכל המיוחד לשבת, מביא אותו לידי יראת שמיים. מה הבעיה שלי הרבה פעמים? שאנשים אוכלים אוכל שהוא גם רגיל ביום חול. תאכל אוכל שמיוחד לשבת. איזה אוכל מיוחד לשבת? חמין. רק יום שלישי? עד יום חמישי. אתה צודק. רבי סאלי היה מבקש כל יום שאריות מהחמין. דרך אגב, בואו אנחנו גם נהיה עסקיים. בסדר? אתם אוהבים רוחניים, אבל גם עסקיים. זו עסקה טובה לאכול כל יום את החמין. למה? מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד
השנה או יום כיפור, תלוי מה אומר. חוץ מהוצאות, שבת. ואם עשיתי חמין לשבת, זה על חשבוני או על חשבון הקדוש ברוך הוא? ואם אני אוכל את הכל השבוע, שיחקתי אותה, הרווחתי. לכן אני אומר, יש כאלה, מה, נשאר לי יום ראשון, לשבת נעשה פחות. אתה לא מבין שמה שתעשה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא תחפה לך שישאר גם ליום ראשון. ואם נשאר לך ליום ראשון, מה תעשה? איזה כיף, איזה תאבון. גם אני אוכל וזה טעים, וגם לא על חשבוני. תביא פעמיים. בסדר? אנחנו גם אנשים עסקיים, שלא תסתכלו עלינו ככה. יש לנו מניות. איפה מניות? הקדוש ברוך הוא לא יורד אף פעם. תמיד זה עולה. אז אם נשארו שאריות משבת, במקום להתחיל לעקם את הפרצוף, תתחיל לפתוח את הלסתות. תגיד תודה רבה. ללעוס. בסדר? זה ברור. נושא זה ברור. אדם צריך להתכונן לשבת, להכין לשבת, ולדעת שזה עונג שבת, האכילה. לכן הוא אומר שהלל, בית ששמי, היה כל ימיו אוכל לכבוד שבת. על חשבון מי? חשבון הברון. מלך מלכי המלכים, קדוש ברוך הוא. לא ברון הוא, אלא ברוך הוא. בסדר? נמצא שהאכילה היא כדי שתישאר יפה על שבת. אבל הלל הזקן, מידה אחרת הייתה בו, שהיה אומר, ברוך אדוני, יום יום יעמוס לנו צורכנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים כל יום לדאוג, לא לדאוג, לקבל מה שיש לנו היום. איזה יהודי אחד, ברך לי השם שלו, ג'ינג'י, היה עובד בגננות, כשהיינו ילדים קטנים. אבל מה, היה מרוויח כמה פרוטות מהגינון, זהו, מספיק. באיזו תקופה היה מקבץ נדבות. פעם ראיתי אותו, אחרי שנים, שנים שלא ראיתי אותו, ראיתי אותו ליד מרכז הרב, וגם זה היה לפני 25 שנה. אני רואה אותו, באתי לתת לו צדקה. 5 שקלים. הרבה כסף זה היה, נכון? היום זה כבר פחות. מסתכל, לא. 2. קח 5. חכה רגע, בוא תיקח, יש לי עוד אפשר. מה, למה? אני כדי להשלים מה שאני צריך היום, הייתי צריך רק 2 שקלים. לא לוקח יותר. הבנו את זה? כל מיני צדיקים כאלה, שאתה חושב אותם, כאילו מה הם? הוא 2 שקלים. אם נתנו לו יותר, הוא בא למרכז, נכנס לזה. נתנו לו יותר, הוא שם את זה בקופה במרכז. אני צריך להיום, 50 שקל. קיבלתי 50.5, את החצי אני שם. ויותר לאוסף. מה יהיה מחר? עוד 50. מה יהיה ביום שישי? 100. בסדר? זה ברור. זה מידתו של הלל. ברוך השם, יום יום יעמוס לנו. יום יום, כשברוך הוא מעמיס, נותן לנו מה שאנחנו צריכים. אם אנחנו קוראים לזה, קח את העמיס. שיהיה לך. טוב. והסכימו הרבה פוסקים שגם הלל מודק שדברי בית שמאי עדיף עטפי. אלא שהיה בוטח בהשם שבוודאי הזמינו לשבת מנה יפה משאר הימים. וכדי לחזק מידת ביטחונו היה נוהג כן. אבל בשאר כל אדם שאין ביטחונו חזק כל כך, גם הוא מודה שכשמאי עדיף טפי. הוא פשיטה בדבר שאינו שכיח לקנות, כשזדמן לו דבר שלא יהיה נפסד, אז יניח אותו לשבת. בסדר? וזה מה היו עושים לנו בתור ילדים. אתה קונה משהו חדש, קודם כל לכבוד שבת. פירות, הגיע פרי חדש. אם קנו אותו ביום רביעי, ביום חמישי, זה לא משנה. מתי אוכלים פרי חדש? שבת. לכבוד שבת. בגד חדש, מתי אתה לובש אותו פעם ראשונה? שבת. כל דבר הוא שבת. זה כבוד שבת. אדם יודע שכל מה שהוא עושה, כל הברכה והשפע שהוא מקבל, הכל משבת. מצווה לטעום מכל תבשיל בערב שבת, כדי לתקנן יפה כהוגן.
ראה בספר שולחן שלמה שהטעימה בשבת מכל מין בוודאי מצווה. ורמז לזה תועמיה חיים זכו. בסדר? אבל תועמיה. אני ראיתי אנשים שהסעודה של תועמיה, בואי קלה, סעודה יותר מליל שבת. כולל בירות ומחיה. זה ברור. תטעם כדי לראות שהכל מוכן כמו שצריך. השתדל להכין בעצמו. בעל הבית. תראה, בואו נאמר ככה. יש פה היבטים שונים. מצד אחד, אם האישה באמת היא אחת שמבינה שיש מצווה תואמיה וכו', אין בעיה, בעל הבית. מצד שני, מה תגיד אישה ממוצעת? מה אתה פותח לי את הסירים, מעביר עליי ביקורת? אתם מכירים את זה שאמא לא רוצה שתפתח לה את הסירים? אתה פותח סירים. ומה אמא הייתה אומרת? עוב מפה. עם המחבת, אתה רואה? ולא סתם מחבת, המחבת של הסטייקים עם הפסים, זה מחבת. מחבת, לא מחבת. בסדר? ברור העניין. יש פה צדדים לכל, תלוי בקיצור, תלוי בבית. אבל צריך שיהיה ברור שהתבשילים טובים לכבוד שבת. תטעם משהו. מזה שאנשים מפארים ומכבדים את השבת, יצא עכשיו כל מיני תואמי ה... מספרים על הרשלה, שאמא שלו באה להוציא את העוף, רואה שנשאר רק בקושי. הרשלה, מה זה? אומר לה הרשלה, אמא, מה פירוש, מה זה? סיר ריק. אומר לה, מצווה? אומרת לו, וכתוב, תואמיה החיים זכו. אומר, כן, אבל יש המשך. וגם אוהבי דבריה, גדולה בחרו. בחרתי את הכי גדולה. מה כתוב באמת, אור? גדולה בחרו. בסדר? ברור העניין. זה הרשלה. אתם יודעים מי זה הרשלה? רק השנה גיליתי, שנה. סוף שנה שעברה גיליתי. מי הרשלה? רב צבי הירש. הוא היה אחד מהחבורה הקדושה של רב ברוך ממז'יבוז', נכד של הבעל שם טוב. רב ברוך ממז'יבוז' היה מאוד מאוד לחוץ, מאוד מאוד עצבני. ורצו ככה להרגיע אותו, וניחותה וזה, זה היה אחד הצדיקים שהיו מחוברים איתו, החבורה שלו, קראו לו רב צבי הירש מאוסטרופול. איך החבר'ה כינו אותו? הרשלה. והוא היה דואג לספר בדיחות לרב ברוך ממז'יבוז'. מזה יצא ספר שנקרא סיפורי הרשלה. ואני רק השנה, אתה נכון שבועות, אחרי שבועות, שנה שעברה, גיליתי שהוא באמת נפטר לפני 200 שנה, תקופה עין זין. ואת הציון שלו, איפה זה? ליד הבעל שם טוב. ממש קרוב לבעל שם טוב. בסדר, זה לא היה, ואחרי שגיליתי את זה, באתי הביתה וחיפשתי את הספרים על הרשלה. פתאום אתה רואה את הסיפורים שלו, כל סיפור, עומק שבעומק. היום ראיתי, נשאר מזה רק כמה ספרי קומיקס. אז לא הבינו כלום מי זה היה. היה אחד הצדיקים. טוב, בכל מקרה, תואמי החיים זכו, כדי לבדוק שתבשילים טובים. להכין בעצמו. שמצוות כיבוד שבת מוטל על כל אדם. כדכתיב, וקראת לשבת עונג לקדוש המשם מכובד. ומצווה בו יותר מבשלוחו. לא להגיד רק אם מישהו אחר לא מספיק, גם אני אעשה משהו. ההפך, תיכנס להכין צורכי שבת לפני כל אחד אחר. אל תחכה לראות אם נשאר משהו לעשות. נו, אני אעשה לכם טובה, מה נשאר לעשות? טוב, תסדר את הנרות. כנס, תתחיל לעבוד. ואין בביאור הלכה. טוב, מה ביאור הלכה?
אומר ברמב״ם, תראו בביאור הלכה, השתדל, יש לכם? ברמב״ם מיתה על דין זה בלשון חייב, שזה לשונו פרק למד, אף על פי שהיה אדם חשוב ביותר, ואין דרכו לקחת דברים מן השוק, ולא להתעסק בלכות שבבית, חייב לעשות דברים שהם לצורך השבת בגופו, שזהו כבודו. חכמים הראשונים, אם הם שם מפצל עצים, לבשל מהם, ראינו את זה, שם מבשל ומולח בשר, או גודל פתילות, או מדליק נרות, ומשהיה יוצא וקונה דברים שהם לצורך שבת, ומאכל ומשקה, אף על פי שאין דרכו בכך. והכוונה על איזה דבר מן הדברים. ואין בקידושין ממאלף דקאמר שהמצווה בו יותר מבשלוחו. אפשר שלרמב״ם גם כן לב חוב גמור, אלא כי אין חובה משום כבוד שבת. סברת הרמב״ם דהי לה ואחי, לא היו מבטלים כל עני המוראים תורתם עבור זה. בכל מקום לא אהב איזה חובה גמורה, ותדע, זה לא אשכחן בגמרא בשם חובה, כי אם על הדלקת נר בשבת. בדף כ"ה עמוד ב', עונה ג' סעודות, בדף ק"ז עמוד ב', ומכל מקום צריך עיון. בסדר? לכן אדם צריך להשתדל לעשות דברים. ותראו גם, כי זהו כבודו, מביא שם, שלצורך מצווה, זה לא נקרא שתמיד חכם, כן, כאילו מחלל את השם שעושה דברים, מלאכות בזויות בפני ציבור. עושה את זה לכבוד שבת, וזה מסופר פה, על רב נחמן, שהוא בעצמו ריתך, הדביק, דפק, מסמרים למעקה בבית. מה אתה פועל? אבל כולם יודעים שמעקה זה מצווה? מדאורייתא. כן, רב נחמן עושה את זה. הוא בעצמו. לא מן השליח. לקח את הריתוך האחרון שמחזיק את המעקה, הוא עשה. בסדר? כדי לקיים מצווה מהתורה. מצווה בו יותר מבשלוחו. כמובן, צריך להגזים, כמו כל דבר. במילים אחרות, תמיד חכם גדול, במה מתבטאת גדולתו? שהוא עושה רצון השם. ואם יבוא איזה תלמיד חכם ויגיד, טוב, השאלה גם מה זה תלמיד חכם. אבל זה צריך לבדוק. אני לא מוריד את האשפה בבית שאשתי תוריד. שמעתי את זה פעם באיזשהו מקום, הזדעזרתי. סתם גאווה. מה, להוריד אשפה לתקן את הבית זה לא מכבוד שבת? מה קרה? בסדר, זה ברור? לעשות ספונג'ה, לצחצח נעליים, זה לא מכבוד שבת? בוודאי, מה השאלה? לכבוד שבת? לא יאמר, לא אפגום בכבודי, זהו כבודו. אם הוא מכבד את השבת, יש לו כבוד, ואם לא, אנחנו מדברים רק דברים חיובים. בסדר? טוב. כתבו הספרים. ירהר בתשובה ויפשפש במעשה בכל ערב שבת. כי שבת נקראת קלה מלכתה. כאילו מקבל פני המלך את ברך שמו. ואין האלה קבלו כשהוא לבוש בבלויי הסחבות של חלאת האבונות. ולכן מה עושים לכבוד שבת קודם כל? נראה את זה, מתרחצים. וכשאחרי מי שמתרחצים, מה עושים? לובשים בגדים המיוחדים לשבת. לא בגדים רגילים של יום חול. לא יהיה לבושך של שבת כלבושך שבחול. בגדים שבישל בהם לרבו, לא. מוזג כוס לרבו, טבח הוא לא מלצר, בגדים אחרים. שבת צריך להיות בגדים מיוחדים לשבת. אפילו בזמנו, כשהיינו בצבא, לקחנו זוג מדהים, מה שנקרא דנדש. מושג ברור? חדשים חדשים, מבריקים, נעלנו אותם, זה מדהים לשבת. זוג אחד לשבת. א' וב', איפה היית? אתה לוקח באפסנאות, זוג אחד חדש חדש, זה לכבוד שבת. לא משתמש בו באמצע השבוע, רק בשבת. שיהיה לבושך שבת, כלבושך שבחול. צריך שיהיה מבריק, מיוחד, נקי. באמצע השבוע אנחנו נראים עומדים, בפרט ב'. עם שמן או בלי שמן? חופשי. זה לא שבת. טוב. אפילו זה, מה בבית בכלל נשאלה. בגדים מיוחדים לשבת. ולכן, דרך אגב, בגלל שעושים חשבון נפש, לכן יש מהמקובלים שעושים כל יום שישי אתרת נדרים. חלק מהחשבון נפש. אז זה לא רק הביגוד החיצוני, גם הפנימי. גם את הגוף מלקים. ולא רק את הגוף מלקים, גם את הנפש. ומה זה הנפש? חזרה בתשובה.
חשבון נפש של השבוע, כל לילה לפני השינה, קריאת שמע עושים חשבון נפש, וכל שבוע לפני שבת עושים חשבון נפש, וכל ראש חודש, זמן כפרה, לכל תולדותם. וכל רגל, וכמובן, ראש השנה ויום כיפור. אנחנו הולכים במעגלים. טוב. ויש לפנות קורי עכביש, שקורין שפין ובש, מהבית. בסדר? למה? אומרים שזה כבוד שבת, ומה זה נותן לנו? שלום בית. ברגע שמורידים את הקורי עכביש, סגולה לשלום בית. עוד רגע נראה. שזהו בכלל כבוד שבת, וכל שכן צריך לכבד את הבית, מאבק ואפר מבעוד יום, וזהו הכל בכלל כבוד שבת. והתאמה בדעתו, כאילו יבוא להתחסן מלך בשר ודם, כמה מכבד הבית ומציע אמיתות, כיסאות של הישיבה הכוונה. וכל שכן שבת מלכתה. ומי מלמד כל אדם, היינו אפילו חשוב ביותר, ובפרט בימים קצרים. ומכל שכן, כשרואה שכבר הוא סמוך לשבת, שאז הוא מחויב לעסוק בכל כוחו. וראיתי אנשי מעשה גדולי תורה שהיו מכבדים הבית בעצמם. כשהוא אומר, ראיתי אנשי מעשה גדולי תורה, על מי הוא מדבר? חפץ חיים, על מי מדבר? על רב ישראל מאיר הכהן מרדין. אתם מכירים אותו? מי זה היה? החפץ חיים בעצמו. מה, התבלבלתם? טוב. כן, שאז היו מכבדים הבית בעצמם בימים הקצרים כדי שלא יתחלל שבת, וזה חיוב גמור על כל אדם. דמה ישנה שאין לו מי שיכין, או שהשליח אין לו פנאי. בסדר? חשוב. עכשיו, על מה שאומר הרמה שיש להשחיז הסכין בערב שבת, אומר פה המשנה ברורה, הוא בספרי, מדרש הלכה, מסמיך לאקרא, מסמכת מהפסוק. וידעת כי שלום אהולך. מה זה וידעת כי שלום אהולך? זו השחזת הסכין. כי אם כאה הסכין יוכל לבוא לפעמים לידי קטטה חס ושלום. עם הסכין שרוצים לאכול את הבשר, הוא לא חד. ובן אדם בא לחתוך את השניצל, את הסטייק. מה הוא יגיד? נו, סכין לא חותך. סימן שהגברת לא בשלה כמו שצריך. שלום בית. לכן צריך להשחיז את הסכין. מזמנו שלחתי איזה זוג. היה קצת בעיות לרב בן טוב, זה חצת לי ברכה. אז הוא אומר, בא אליי הבחור, אבל תגיד לי מה הרב חושב שאני מרוקאי? מה קרה? אמר לי להשחיז סכין ביום שישי. לא, תראה, הרב לא נעים לו להגיד לך, תפסיק לריב עם אשתך. שלום בית. אז הוא אמר לך, תשחיז סכין. הוא אומר לי, מה? אמרת לו, זה רמה, זה אשכנזים. תשחיז סכין. למה? כי אם הסכין לא חד, לא יחתכו את הבשר כמו שצריך, יריבו, הבשר לא מבושל, הבשר לא מבושל טוב. אומר הרב בן איש חי, ואפילו שהיום לא רגילים להשחיז סכין שאוכלים בו, נכון? משחיזים אולי סכין שחותכים בשר לפני הבישול, כן? אבל לא משחיזים סכין של הסט. חותך, לרוס את המשונה, חותך. אומר הרב בן איש חי, ואפילו שהיום אנחנו לא רגילים להשחיז סכין, זה שלום בית. למה? כיוון שיצא מפה קדוש, מדרש תנאים, כיוון שיצא מפה קדוש, אין דבריהם חוזרים ריקם. זאת אומרת, תעשה את זה. גם אם אתה לא צריך להשחיז את הסכין, תשחיז. יהיה בסדר. שלום בית. אז הדברים, תראו, ספרי זה מדרש תנאים. ידעת כי שלום אהלך. אז נשים לב לדברים. יש עוד כמה דברים. טוב. סעיף ב' כפי יכולתו. אין לאל בסימן רשמם ב', שם מבואר בכל הפרטים בזה. ראינו שלושה חלקים. אדם שיש לו צריך כמה שיותר, אדם שיש לו מעט, אז שבתך יכול להתזדקק לבריאות, אדם שאין לו בכלל, וכבר נזקק לבריאות, צריכים לפחות לתת לו שלוש סעודות, ולפחות קסה דה ארסנה, זאת אומרת, לפחות דגים קטנים מוטל על הציבור. טוב, בעזרת השם,
אנחנו פעם הבאה נמשיך. נראה לי ששבוע הבא יש יום עיון על פורים, נכון? יפה. אז לא יהיה שיעור הזה. בכל מקרה, פעם הבאה אנחנו נלמד סימן רש נון א'. כל טוב? 3 דקות.